הנה אתם מתקדמים לאט לאט. אתה רואה? כאן אתה, כאן הבחור עם הטלאי הצהוב. זהו סיפורה של תמונת הניצחון על הנאצים בעיר ספאקס שבתוניסיה. 10 באפריל 1943, לפני 75 שנים ויומיים, נכנס טנק בריטי לרחובות העיר שהוחזקה עד כה בידי האס-אס. עד מהרה מטפסים עליו חוגגים יהודים. אחד מהם אפילו עונד טלאי צהוב. את התמונה הזאת מוצאת היסטוריונית ישראלית במוזיאון המלחמה בלונדון. נסערת מגילוי הטלאי שלא ראתה עד כה בעיר הזו, היא מפרסמת אותה ברשת. מאז מזמנת לה תמונה שורה של גילויים. החלטנו להעלות פוסט איתה בפייסבוק ולבקש את עזרת הציבור לדעת מי הבחור הזה, מה הסיפור שלו, מי האחרים בתמונה, איפה התמונה צולמה. והנכדה שלכם אגר אמרה לי, הבחור עם הטלאי הצהוב לא קשור אלינו, אבל הילד שעומד מעל הטנק, אני חושבת שזה סבא שלי. Non, je suis petit là, là. Avec le béret, toi, tu sais, c'est là, toi. Tu vois là. Ici. האיש מהתמונה, דוד ברבי, היום בן 85, היה בן 10 כשטיפס על הטנק הבריטי. ביום הגדול הזה הוא היה בספאקס, אחרי תקופה שבה נמלט ממנה עם הורה ואחיו אל מחוץ לעיר, לשדות, בשל ההפגזות הכבדות של בעלות הברית. פחדנו מהפצצות, האמריקאים בעיקר הפציצו, ואמא שלי לא רצתה שנעזוב את הבית עד לאותו יום שנפלו פצצות מימין ומשמאל לבית, ואז אבא אמר, גמרנו, אנחנו נוסעים לכפר. ובאמת באותו יום נסענו לכפר ונשארנו עד לסוף המלחמה. 7 חודשים נמשך הכיבוש הגרמני בתוניסיה. היא הייתה המדינה הצפון אפריקאית היחידה תחת כיבוש נאצי ישיר והאחרונה להשתחרר ממנו. לא היו שם מחנות השמדה, גם לא גטאות, אבל היהודים נדרשו לענוד טלאי צהוב. בתים של יהודים הוחרמו, גם זהב ומוצרים יקרי ערך. הם עוד לא ידעו מה מתחולל באירופה, אבל הפחד מילא את הלב. החשש מפני מה שיעשה הכובש. הייתה לי אחות שהיה לה טלאי, והיא למעשה שימשה שליחה של הבית. לקניות, לחנויות, כי היה לה טלאי והחלטנו שהיא הנציגה. אני יודע למשל שהגרמנים דרשו זהב, והייתה אישה אחת והיא לקחה על עצמה לאסוף כסף, לאסוף זהב בשביל לתת לגרמנים. היא ידעה מי יש לו יותר, מי שיש לו פחות, ולא לקחו רק את המכשירי רדיו, גם מכונות תפירה. כל מיני מוצרים בערך. כן, אני הייתי בת 3, הלכתי עם אמא שלי לבית גברות של גויים, והיא עברה את הרדיו שלה ואת המכונת תפירה, והייתי קטנה. היא עשתה חור, היא הכניסה את הכל, סגר, וזה אני לא אשכח אף פעם. גברים יהודים מגיל 17 ועד גיל 45 נשלחו על פי פקודת הגרמנים לעבודות בכפייה. אחי נולד ב-42, כולם שאלו איפה האדון, איפה הבת, אז אמא אמרה הוא בבית סוח. לא יודעת למה, היא לא רצתה להגיד, הוא הלך לעבוד, היא אמרה לו לא, לא פה, לא פה, תעזור. בתמונה הזו לא נראים השכנים המוסלמים. הם פחדו לצאת לרחובות ולהזדהות ביום השחרור. בהתחלה כמעט כל הערבים היו פה גרמנים, והצביעו על היהודים, והצביעו על העסקים שלהם ועל המשפחות שלהם. זה היה ממש לא נעים. הפוסט עם התמונה עלה בדף הפייסבוק של מרכז התיעוד של מכון יד בן צבי בארבע שפות. אבל דווקא בדף בערבית הוא מייצר אלפי תגובות, שיתופים ואמוציות.
בגלוי הגולשים המוסלמים מקללים, אבל בתיבת ההודעות הפרטיות מצטברות עוד ועוד הודעות של גולשים מוסלמים שחיים בתוניסיה, מודים שהם מתרגשים, מצלמים ושולחים את פינת הרחובות ההיא, כפי שהיא היום. הדף שלנו גם יוצר דיאלוג מסוים של יהודים שהם יוצאי הקהילות, והרבה פעמים גם הם שומעים על הנושא פעם ראשונה, וגם של מוסלמים שמעולם לא שמעו בכלל על הנושא, ופעם ראשונה הם שומעים שהשואה היא חלק מההיסטוריה האישית שלהם, של המשפחות שלהם. את התמורה הגדולה באמת מספק גולש אל הסרטון דוקומנטרי מדהים, יום השחרור כפי שתועד על ידי הצבא הבריטי, 7 דקות שהשתמרו באיכות מעולה. בתוך הסרטון הזה אפשר לזהות את דוד, מחייך ומנופף לשלום. כל הזמן פחדנו מה יהיה ומה יקרה, ופתאום ראינו את כל החיילים והטנקים, וזה רומם אותנו. כל הילדים עזבו את הבתים ורצו בעקבות הטנקים, כולם יצאו לרחוב, כולם רצו, וכמובן גם אני.